טוב, אחים יקרים, ערב טוב לכולם, שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו ברכה, שמחת חיים, כל הישועות. אני רוצה בעזרת השם איתכם ביחד להתחזק. אנחנו נמצאים בחודש אלול, חודש הרחמים והסליחות. אז אנחנו יודעים שמה שגלוי לעין בעצם, זה שזה חודש של סליחות, חודש של תשובה, שברוך השם בתי הכנסת מלאים, ועם ישראל בהם להתחזק, גם לשמוע שיעורי תורה וגם לבקש מבורא עולם סליחה על הטעויות שבמשך השנה עשינו. אבל אחים יקרים, יש משהו עמוק מאוד בחודש הזה, שתומן בתוכו נקודה שאמורה ללוות את האדם לכל ימות השנה. לכאורה היא עטופה. ואני אגיד לכם משהו. כולם יודעים שאלול זה ראשי תיבות. מה ראשי תיבות של אלול? יפה מאוד. אני לדודי ודודי לי. אני לבורא עולם, ובורא עולם לי. פסוק משיר השירים. אבל יש עוד ראשי תיבות של אלול. אלול, ראשי תיבות, אפשר לקלקל ואפשר לתקן. יכול להיות שבמשך השנה כעסנו, עשינו שטויות, היינו שובבים, בוא נקרא לזה ככה. אפשר לקלקל, לא שאפשר, הכוונה מותר לקלקל, אלא אדם מועד לפורענות, מקלקל, מה לעשות, זה בן אדם. בשוגג, לא ברצון, כן ברצון, נופלים, זה אדם. אבל אפשר לתקן, והחודש הזה, שהשם יתברך נתן לנו במתנה, שבורא עולם עוזב את השמיים, עוזב את הכיסא המיוחד שלו, את הארמון שלו, יורד למטה, בא אלינו פה למטה, כדי שאנחנו נתחבר אליו. ואני רוצה שנדע, חבר'ה, כולנו, נכניס את זה טוב טוב לראש. בורא עולם לא נמצא רק בבתי מדרש. בורא עולם לא נמצא רק בבתי כנסת. בא חודש אלול לומר לך, נשמה תאורה שלי, הקדוש ברוך הוא, גם אם תהיה במצולות ים, ולא יהיה לך שם שום אדם שיכול לעזור לך, אפילו לא סירה או אפילו לא גלגל הצלה, תזכור שהיד של הקדוש ברוך הוא בחודש הזה מושטת כלפיך. מה שעליך זה לעשות זה רק להושיט את היד. כי ימינך פשוטה לקבל שווים. אומר דוד המלך, אם אשק שמיים, גם אם אני אצא יטוס לשמיים שמטה, ואציע שאול או אני ארד למטה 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 למטה, הנה כאן, גם שם אתה נמצא. אבל גם אם אשכנה באחרית ים, גם אם אני אמצא, אם יהיה באיזה מצולות ים, ים זה המקומות הכי אפלים של האדם, זה הקשיים, זה הצרות, כל משבריך וגליך עליי עברו. גם אם אשכנה באחרית ים, שם, גם שם ידך תנחני. בורא עולם יתפוס אותך, ישלוף אותך. הכל תלוי ברצון של האדם. לדעת שיש תקווה. תזכרו את זה, חבר'ה. אני לא יודע איפה כל אחד ואחת נמצאים פה מונחים, מי שצופה, אבל אני רוצה שנדע. יש תקווה, יש לנו אבא גדול, ולא רק שיש תקווה, זה חשוב מאוד לזכור, התקווה שלך אך ורק זה בורא עולם. אנחנו קוראים 40 יום, מזמור, מראש חודש אלול, עד יום הכיפורים. איזה מזמור קוראים? מזמור כף זין בתהילים, לדוד אדוני אורי ואישי ממי ירא, אדוני מעוז חיי, ממי יפחד. תראו מה אנחנו אומרים שם, תראו איך בורא עולם רומז לנו מה זה החודש הזה, חודש אלול של תקווה. לא לאבד תקווה. שהשם יתברך ישלוף אותך מהטעויות שלך. הוא יעזור לך. את תתחתני בעזרת השם. אומר דוד המלך בפסוק הזה, במזמור הזה, עזרתי היית. אל תתשני ואל תעזבני, אלוהי ישעי. למה? מה המשך? כי אבי ואמי עזבוני ואדוני יאספני. דוד המלך רומז שיש רגעים בחיים של האדם שגם מי שהכי אוהב אותך בעולם, ההורים, שהם ללא אינטרס, רק לתת. גם הם בשלב מסוים לא יכולים לעזור לך. אבל דוד המלך לא מייאש אותנו, הוא לא מתייאש. גם אבי ואמי עזבוני, אבל תדע, ואדוני יאספני. יש לך תקווה בעולם הזה. התקווה הזו זה בורא עולם. המשך הפסוק, המשך הפסוקים שם, לולא האמנתי לראות בטוב אדוני בארץ חיים. לולא, איזה אותי את זה? לולא? אלול! באלול! אומר מרן החידה, מה אני צריך? איך אני צריך לנהוג? האמנתי לראות בטוב אדוני. אני צריך להאמין ולפתוח, שיהיה יותר טוב. אני אצא מכל התאוות שלי. אני אצא מהמחלוקות שלי. אני אצא מהחובות שלי. אני אתחתן. אני אהיה בריא. בעזרת השם יהיו לי ילדים. להפסיק להיות מכת הממורמרים, חבר'ה. יש כת כזו בעולם. לא להיות מהכת הזו, שכל היום ממורמרים. לא טוב לי, רע לי, למה ככה, למה בורא עולם, למה היא כן ואני לא, למה הוא כן ואני לא, למה אחי נותנים לו ולי לא נותנים, למה אני החתן, אחי זה וכך לא נותנים, לא מתייחסים אליי.
כל הזמן למה, למה, כמה. לולא באלול האמנתי לראות בטוב אדוני. אני הופך להיות לראות ולהאמין רק בטוב. לא רוצה רע. לא רוצה רע. יש תקווה. והתקווה הזו, חבר'ה, היא אמורה ללוות אותך כל השנה. זה אלול. אלול זה אבא שבשמיים יורד למטה, אומר לך צדיק. המחשבות שלך, החרדות שלך, הדאגות שלך, אני מסית לך אותם. זהו. בזכות מה? שאתה לא מאבד תקווה. לא סתם, אנחנו אומרים בסליחות, באים לסליחות. מה אומרים בסליחות? הוא מהרה, רוץ לעזרה לפני מי? עוד פעם. הוא מהרה, רוץ לעזרה. לפני? לא לפני הרב פלוני, לא לפני השכן, לא לפני החבר או החברה. לפני מי? שוכן מרומים. הוא, חבר'ה, הוא התקווה היחידה שלך, אחי. הוא הרופא. הוא מרפא, הוא אלי וחי גואלי, וצור חבלי, הוא החבל שלי, ביום צרה. לא עלינו, כשיש צרה, הוא החבל שלך, גברת. הוא החבל שלך, אחי. הייתי בשיעור באמריקה, לפני שבועיים. היה לי סבב של שבועיים שיעורים, והגעתי, הייתי בכמה מקומות. אז הגעתי לעיר שנקראת מיאמי, באמריקה. והיה בחור אחד שאמר לי, הרב, אני רוצה לקחת אותך עם האוטו שלי, יש לי אוטו מיוחד. אמרתי לו, תשמע, אני מתבייש מהדברים האלה, תכנה לי רחוק. איזה אוטו? אמר לי, אוטו מיוחד, הרב, אל תדאג. טוב. אני יוצא מהבית של הבן אדם שאני הייתי אצלו, והנהג מחכה לנו בחוץ. אני רואה רכב כמו בטמן. אני אומר לו, מה זה? יש רכב חדש של טסלה. אמרו לי שיש כזה אחד פה בארץ. רכב נראה כמו של בטמן, משהו כולו, כמו קופסה כזאת. כמו הפח הזה פעם שהיה הירוק הגדול, הפוך הבא. משהו מוזר, אתה לא מאמין. לא יודע, ככה זה נראה. עכשיו, אני בא לפתוח, אין ידית, אין כאילו, איך פותחים, איך, אין. אומר לי, חכה הרב, הכל חשמלי, אין לה אוטו הזה מפתח, הכל חשמלי, הכל דרך טלפון. עד כדי כך שהיהודי שם אמר לי, הרב, אתה מניע עם הטלפון, הכל עם הטלפון. יום אחד נגמרה לי הבטריה, הסוללה בטלפון, לא היה לי איך להניע. נתקעתי. בקיצור, טוב, הוא פותח לי את הדלת, אני מתיישב. עכשיו, הבן אדם שהרכב שלו יושב מאחורה, והחבר שלו נוהג. אז זה שיושב מאחורה, אומר לו, טוב, תלחץ פה, תלחץ. הכל לחצנים, הכל, אין כלום, כאילו אין משהו שהוא לא חשמלי. טוב, האורות נדלקים, זה רכב שתוך כדי שאתה נוסע, הוא מתחיל לרקוד, אני לא צוחק. אורות. כן, כאילו זה זילולה. בקיצור, הרכב מתחיל אורות, מוזיקה, מזגן, אבל הוא לא מניע. הוא לא נוסע. עכשיו, זה רכב חדש, סקיות, מה זה לא מניע? זה רכב שאתה צריך לקחת לו, זה שנה, שנתיים, אתה מבקש, שולח בקשה כדי אולי אם יהיה אותו. בקיצור, הרכב לא מניע, 5 דקות, 7 דקות, אני מכים לשיעור. 10 דקות, מה קורה? עכשיו, ההוא מאחורה, לא מבין. תלחץ פה, תלחץ שם, תלחץ, תלחץ, תלחץ. לא מניע. עכשיו, אני יושב, ילד טוב, לא מדבר, מה אני אעשה? אני לא מבין מה קורה פה. ההוא מסכן מאחורה, שהרכב שלו, תשמע, כבוד הרב, אני לא יודע מה קורה פה. אבל בוא נצא מהאוטו, נחבא מההתחלה את הרכב, נסגור את הכל, ואז אני אפתח אותו מההתחלה, כנראה יהיה בסדר, כאילו הכל ידלק, זה סתם, אני לא יודע מה זה הדבר הזה, כנראה יצירה של השיעור. טוב, אני אומר לו, אין בעיה, אני יוצא מהאוטו, עכשיו אני לא יודע איך יוצאת מהאוטו. אני לוחץ על כפתור, נפתח לי בסגר החלון, נפתח החלון. בקיצור, הוא עזר לי, יצאתי, אני עומד בחוץ, והוא סוגר את האוטו, מחבא את הכל, את החלונות, את המראות. פותח שוב, נכנסים, יושבים, אנחנו יושבים, מה שנקרא, מדליק את האוטו, אורות, מוזיקה, מזגן, אבל האוטו לא מניע. הוא שובר את הראש, מה קורה פה? מה זה הדבר הזה? למה אין לי את הזכות? למה אין, אתה יודע, בן אדם מתחיל להיכנס ללחץ, מה קורה? זה משהו שלא קרה לי מעולם. תקשיבו ואני מספר לכם, חבר'ה. משהו כמו רבע שעה הוא על הרכב, לא מצליח להניע. אחרי כרבע שעה, הוא מסתכל בטלפון שלו, ואז הוא קולט שחסר לו דבר אחד. מה חסר לו? כפתור אחד, בלוטוס בטלפון. הכפתור של הבלוטוס לא היה דלוק. ואז, בגלל שזה לא דלוק, זה לא מתחבר ממש כמו שצריך להנאה. אני אומר לכם, הייתי באלם, ואז חשבתי ואמרתי, תראה מה זה. יכול להיות לבן אדם, מה זה, אוטו, להבדיל, כן? יכול להיות לו רכב הכי טוב, אישה הכי טובה, בעל הכי טוב. ילדים, בריאות, עסק מסגשג, יכול להיות לו הכל. והוא מרגיש כבוי. הוא לא מצליח להניע. למה?
אין לו חיבור למי שאמר והיה עולם. זה כפתור אחד, חבר'ה. קטנטן. חיבור אחד קטן. בורא עולם מבקש מאיתנו בחודש הזה, אני נותן לך יד. אני מושיט לך יד, כי היא מנחה פשוטה לקבל שם. תתחבר אליי. הנשמה שלך צריכה להעיר. אתה חייב לעבור למסלול אחר. הייתי שם במקום שנקרא, טוב, לא משנה, עוד מקום, באמריקה. לא יודע, אולי שלא יגיעו בסוף למי שאני מדבר עליו. הגעתי לאיזה מקום. עכשיו, באמריקה יש עיר שנקראת סן פרנסיסקו. שם יש גשר ענק. גשר מאוד מפורסם, משהו הזהב, גשר הזהב. בקיצור, מהגשר הזה שבנו אותו, מתו עובדים תוך כדי בנייה. הוא ענק על מים, משהו מטורף, מהגדולים באמריקה. אמרתי להם, אתם יודעים שמהגשר הזה לא עליכם, יש אנשים שקופצים ומתאבדים, יש אנשים שמגיעים לשם, עד כדי כך שבסטטיסטיקה מראה שאחת לשבועיים, בן אדם קופץ משם. זה איזה 70 מטר גובה. מהגשר למים, מים קפואים, זה כמו בטון. אנשים מתים. טוב, אני מספר להם את זה. זה לא כתוב לי בדף, לא יודע למה באתי לדבר איתם על זה. תשמעו, אני מספר להם את זה. ואז אני אומר להם שב-1995, כפי מה שפרסמו, הפסיקו לספור את האנשים שמתים, שמתאבדים שם. הפסיקו כבר. אנשים קופצים כל הזמן, די, זהו. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה. לפני שאני ממשיך. למה לדעתכם אדם מחליט, לא עליכם, לשים סוף לחיים שלו? אין לו אמונה, יאוש. מי אמר? מה? מסתכל על הרע ולא על הטוב. למה אדם מתאבד? תקשיבו טוב. אנשים שלא עלינו, חלילה, השם ישמור, מתאבדים, זה אנשים שהגיעו למקום בחיים שלהם, תקשיבו לי טוב, כי זה חשוב, של פינה, של איזה תסבוכת, שהם מרגישים שהם לא יכולים לצאת ממנה. לאיזה צרה שהם לא יכולים לצאת ממנה. אין להם תקנה, ככה הם מרגישים. אין להם איך לתקן את מה שהם נמצאים בו, איפה שהם נמצאים בו, יותר נכון. ואז הם מרגישים, תשמע, אני לא רוצה לראות את האור יום. הם רוצים שיחבו להם את האור. אז הם פשוט שמים קץ לחייהם, חס ושלום. שזה דבר איום ונורא. עכשיו תקשיבו טוב. אותם אנשים שהתאבדו, שקפצו, מאותו גשר הזהב הזה בסן פרנסיסקו, יש משהו כמו 20 אנשים, אל תתפסו אותי על המספר, ככה זכור לי, פלוס מינוס, שקפצו ולא מתו. קיבלו מכות פה, מכות שם, עברו כל מיני פיזיותרפיות, עניינים, שיקום, לא מתו. ניסו להתאבד, לא מתו. לקחו את כל אותם אנשים שקפצו ולא מתו, עשו להם חקירות בראש, פסיכולוגים, עניינים. למה הם קפצו? אמרנו עכשיו, למה קופצים? השם ישמור ורוצים לאבד את החיים. כי אנשים נכנסים לאיזה מקום שהם מרגישים שהם לא יכולים לתקן, אין להם ישועה, איזה חובות, לא יודע מה, חרדות, משהו רפואי, נפשי, שהם מרגישים זהו. שימו לב, שאלו אותם, מה חשבתם לפני שקפצתם? ומה חשבתם שנייה אחרי שקפצתם? כמה זמן בן אדם יש לו מהרגע שהוא קופץ 70 מטר? זה אולי 3 שניות. יש לו 3-4 שניות באוויר, זה הכל. תקשיבו טוב. מה חשבתם ברגע שקפצתם? לפני שהם קפצו, הם חשבו שאין להם תקנה, הם מיואשים, אין מי שיושיע אותם, עדיף לכבות את האור, לא רוצים לראות אור יום. זהו, לא רוצים כלום. מה חשבתם שנייה אחרי? מה אתם חושבים שהם ענו, חבר'ה? כמעט כולם ענו את התשובה. כמעט כולם. אמרו, בשנייה שקפצנו, בשנייה, אתה יודע מה זה? שנייה אחת. התחרטנו, ואמרנו בראש, זה שבריר שנייה, חבל שעשינו את זה, אולי יכולנו לתקן. כשאני קראתי את הדבר הזה, שאלתי את עצמי, סניר, הרי השכל של הבן אדם, אנחנו יש לנו שכל שאנחנו לא, אנחנו אחוזים מעטים מאוד, מ-100%, אחוזים מאוד מעטים, אנחנו מנצלים. תקשיבו, איך ייתכן דבר כזה שרגע לפני שאדם קופץ הוא מרגיש, אין לי תקנה, ורגע אחרי כן, רגע, זה לא, תגיד לי שבועות, ימים, משהו השתנה. רגע אחרי, הוא חושב, אני יכול לתקן, מה עשיתי? מה קורה לראש שלנו? מה קורה לשכל של הבן אדם? את
תקשיבו טוב, בפרשת שבוע כתוב, האחרונה שקראנו, שופטים, שם כתוב, כי תצא למלחמה על אויביך. בואו נכיר את האויב שלנו. אויביך, איך כותבים בתורה? א', י', ב', ח', סופית. אין יאוש בעולם כלל. מה האויב רוצה ממך? מה יצר הרע רוצה ממך? תבינו חבר'ה, החטאים זה הדברים הקטנים שלו. זה לא המטרה. זה דרך למטרה. המטרה של יצר הרע לנעול אותך בפינה, לתפוס אותך אחי בפינה ברשת, שאתה תבין בשכל אין לי תקנה. לכן רגע לפני שהם עושים את זה, אין לי תקנה. אבל רגע כבר שהם עושים את זה, יצר הרע עוזב אותם, מה קורה להם? איזה טעות יכלתי לתקן. אומר אור החיים הקדוש, כי תצא למלחמה על אויביך. הוא רוצה לאבד אותך בייאוש. כי תצא למלחמה על אויביך וראית סוס ורכב עם רב ממך. מה זה סוס ורכב עם רב ממך? אתה רוצה לצאת לאיזה מלחמה עם יצר הרע? הוא לא נותן לך להאמין בעצמך. הוא מראה לך שזה גדול עלייך. סוס ורכב עם רב ממך. אתה רוצה למלחמה, אתה רואה מיליונים חיילים מולך, אתה יכול עליהם. אומר אור החיים, ואתה צודק, אתה לא יכול ליצר הרע. אתה לא יכול לשמור את הברית. אבל התורה אומרת, לא תירא מפניהם, לא תירא מהם. למה? כי אדוני אלוהיך עמך. אומר אור החיים הקדוש, אין אמת שאם היית לבד, לא היית מסוגל להתמודד מולם. אבל בגלל שיש לך את התקווה הגדולה ביותר בעולם, את הקדוש ברוך הוא, את אבא הגדול, שמי יכול להתמודד מול אבא? ואם תיתן לו יד, אתה תוכל לכבוש את כל היעדים. לא רק שתכבוש יעדים, אתה תגיע ליעדים שלא חלמת גם. שמירת הברית, להקים בית, פרנסה, הכל אתה תכבוש, אחי. אני מספר להם את זה בשיעור, בלי שאני הכנתי את הדבר הזה. תראה מה זה בורא עולם. ואני לא יודע שיושבת מישהי בשיעור, ששלוש פעמים ניסתה להתאבד. איך אני יודע את זה? כי נשארתי שם שבת באותו מקום, זה היום חמישי השיעור הזה. ובשבת עצמה, באה אישה חרדית לאשתי, ואמרה לה, תקשיבי, הייתה מישהי בשיעור, שלוש פעמים ניסתה להתאבד, היא מיואשת מהחיים. היא ישבה בשיעור, וכל השיעור הזה היא באה וסיפרה לי, שכל מה שהיא חשבה עד היום בשכל, שהיא מיואשת ואין לה תקווה, השיעור הזה, כאילו שיעור אחד, ככה היא אומרת, פשוט שינה לה את כל קו המחשבה. שיש תקווה ואפשר לתקן. לא אפשר, חייב לתקן. בורא עולם לא מצווה אותך לנצח, הוא מצווה אותך לקום ולהילחם, זה הכל. לדוד ברוך אדוני צורי, המלמד ידיי לקרב אצבעותיי למלחמה. הוא מבקש ממך גברת תילחמי. אל תגידי בבית נמאס לי, אף אחד פה לא עוזר לי, ואני לא מסוגלת יותר. את מסוגלת הרבה. קיבלנו הודעה לפני שבוע. שבוע, אשתי קיבלה לטלפון של ההודעה. שלום לכם, אני רוצה לומר לכם תודה רבה על כל הסרטונים שאתם מעלים. אני אספר את הסיפור שלי בקצרה. לפני 5 שנים, אני אצנזר קצת מה שהיא סיפרה, לפני 5 שנים הייתי בת 20 והייתי בהיריון. ילדה בת 20, מבין יבין, לא הייתה נשואה. קבע תאריך להפלה, דבר מהחמורים ביותר ביהדות, רצח. קבע תאריך להפלה. נערה לא מבינה מה היא עושה. יום לפני ההפלה, קופץ לי סרטון בטלפון. מה הסרטון אומר? שהקדוש ברוך הוא לא מעמיד בן אדם בניסיון, אלא אם כן הוא יכול לעמוד. בורא עולם לא ייתן לך תיק אם את לא יכולה לסחוב אותו, גברת. אין כזה דבר. אבא שבשמיים לא ייתן לך להרים תיק אם אתה לא יכול להרים אותו. אני אבקש מהבן שלי הקטן משהו, אני לא אבקש ממנו משהו שהוא לא מסוגל לעשות. היא שמעה את הסרטון הזה, פעם, פעמיים, שלוש, לא יודע כמה, בכתה, ביטלה את ההפלה. שמו, ביטלה את ההפלה. היא מספרת, זה קרה לפני 5 שנים. הבאתי את הילד הזה לעולם, הבאתי את הילד הזה לעולם. מה זה זה? הבנתי, בסדר. היא אומרת, הבאתי את הבן הזה לעולם. שנה לאחר מכן באתי לאחד השיעורים, ביקשתי שהרב יברך אותי, שאני אתחתן ואהיה מאושרת. אז אני רוצה לכתוב לכם ולשמח אתכם, שהיום אחרי 5 שנים אני נשואה, באושר של החיים, יש לי כבר 2 ילדים, הבאתי עוד ילד לעולם, קראתי לאור חיים על שם אור החיים הקדוש. והיא שולחת 2 תמונות של 2 הילדים שלה הקטנים. ואני אומר לעצמי, סניר, יש בן אדם בעולם שאין לו תקווה, אחי? יש לך בעיה, אחי, הוא מהרה רוץ לעזרה לפני שוכן מרומים, יש לך אבא גדול, תפנה אליו.
למי אתה הולך? למי אנחנו פונים? למה להאמין בבשר ודם? למה? למה אנחנו מאמנים בבשר ודם? תמים תהיה עם השם אלוקיך כתוב. איתו תהיה תמים. אליו תלך. אומר רבנו יונה, אני רוצה שתבינו מה כתוב פה עכשיו. אומר רבנו יונה, ראשון לפני 800-900 שנה. עניין הביטחון יחייב. זה כתוב לי מול העיניים. עניין הביטחון יחייב. מה זה ביטחון? זה מחייב, שמה? לדעת שבורא עולם הוא מעל כל החוקים. מעל התוואים ויכול לשנות המזלות. אין כזה דבר, אני המזל שלי ככה, זה... אין להגיד, להוציא מילים כאלה מהפה. בורא עולם, אם אתה מתחבר אליו, אתה מעל המזל, מעל החוקים, מעל המסלולים, מעל הכל, הכל. גם מעל התורה. מעל הכל. מעל התורה, אני אומר לך. תקשיבו את ההמשך. אומר הרב, שיכול להושיע אותך, ברב או במעט. שימו לב למשפט הבא. וגם כי צרה קרובה, גם אם חלילה בן אדם רואה שצרה מתקרבת אליו, אין לו מה לעשות. ישועתו לבוא קרובה יותר. מה זה צרה? הישועה שלו גם קרובה, אחי. מסיים הרב. לכן יפתח בשם בכל צרה וחשיכה. כל צרה וחשיכה שיש, לא עלינו. ידע באמת, כי הוא רב להושיע, מכל צרה. ישועתו כהרף עין. בורא עולם שיק, מושיע אותך, בשנייה. מהחובות, מהמשפט. לא יודע מה, מכור לאיזה משהו לא טוב. סרטים לא טובים. דברים שמאשן לו טובים. אומר הרב, הוא רב להושיע ישועתו כרף עין, ולכן יקווה לישועתו, שגם אם חרב מונחת על צוואר האדם יקווה, שגם בעת שהצרה קרובה ולא ידע אדם דרך להינצל ממנה. איזה מילים הוא כותב פה. יש חליל הצרה, שבן אדם אומר, תשמע הרב, סגרו עליי מכל הפינות, אין לי איך לצאת מזה, אין שום בעיה, עכשיו תקווה לשם. על כן נקווה, לך, כי לישועתך קיווינו וציפינו, כל היום, כך אנחנו אומרים כל היום בתפילה. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה למי? הם מתפללים אל אל, לא יושיע. אבל אנחנו משתחווים לפני, מלך מלכה מלכה, נוטה שמיים, מוסד הארץ, מושב יקרו בשמיים. בורא עולם! אתם יודעים, באותו שיעור שהיא, שאמרו, סיפרו לי שרצתה להתאבד 3 פעמים וזה, ישב בן אדם, סוף השיעור אני עושה קבלות, קבלות. אני לא יודע מי, אני לא מכיר את האנשים, באמריקה. מרים בחור את היד, אני מברך, אהו, בחורה, אני מברך. היה שם בחור בשיעור, באחד השיעורים באמריקה, שיוצא עם מוסלמית, גויה. והוא בא לשיעור. תראה מה זה יהודי, הוא רוצה את הקדושה, אבל יצר הנלחם עליו. עכשיו, המוסלמית הגויה הזו, היא רוצה להתגייר, והוא לא נותן לה. אני אחזור על הסיפור. יהודי יוצא עם גויה מוסלמית, היא רוצה להתגייר, כי היא מבינה שלהמשיך להתחתן יותר ממש כזה, לא ילך לה. היא רוצה לשמור שבת, להתגייר, אבל לשמור שבת רק יהודים שומרים שבת. גוי, אסור לו לשמור שבת, הוא חייב מיטה. הוא לא נותן לה, הוא לא מסכים שהיא תתגייר. לא יודע, כי הוא רחוק מאוד היהודי הזה. אבל הביאו אותו לשיעור. סוף השיעור, הוא מרים את היד, מקבל על עצמו שבת. אתה יכול להאמין? אתה יודע מה זה יהודי? אתה יודע מה זה יהודי, אחי? אתה רק צריך לקלף את כל הקליפות, את כל השכבות, ולהיכנס לו לתוך הלב, זה הכל. הכנסת לו לתוך הלב, נגמר. נגמר! הייתי בשבת במקום באמריקה. היה שם יהודי בשבת, קרא בתורה, מה זה יפה? מה זה קרא בתורה? אתה יודע, לא שחור לבן. בחור, עמך ישראל. בחור בן 30 ומשהו. קרא את כל הפרשה. ואני באחת העליות עליתי גם לתורה. חיבקתי אותו, אמרתי לו, תשמע, מה זה, זה ריגע, אתה מרגש אותי? איזה יפה אתה קורא? הרב, באמת, תודה רבה, תודה רבה. וקרא את כל הפרשה. סוף השבת, צאת השבת, הוא אומר לי, הרב, אפשר אותך 2 דקות בחוץ? אתה יודע, אני רוצה לשאול אותך שאלה. הוא אומר לו, כן. אני יוצא איתו החוצה, הוא מתחיל לבכות. בחור ב-30 ו... אני אומר לו, למה אתה בוכה? ואז הוא אומר לי ככה. הרב, אני חייב להגיד לך. אמרת לי כל הכבוד, אני קורא יפה. אני עד גיל 14 הייתי בחור ישיבה. תלמודי תורה, אני הייתי חרדי. גיל 14 לקחתי שמאלה, מבין יבין, צד שני לגמרי קיצון. בשנים האחרונות חזרתי בתשובה. וזה שאני קורא יפה זה כי יש לי טעמים, גירסה דנקותה זה נקרא, אני מה שנקרא, גדלתי על זה, אני מכיר, אני זוכר, זה בנשמה. אבל הרב, אני רוצה להגיד לך משהו. אני חי פה באמריקה, יש לי כסף, יש לי עסקים, יש לי נהג פרטי קרוב ל-30,000 שקל, אני מחזיק אותו. וכל זה בשביל דבר אחד. הרב, נקלעתי לסיטואציה בחיים, שימו מה אומר לי, שאני מרגיש שאין לי תקנה. אין לי ישועה. אין לי פתח מילות. אני אומר לו, מה קרה? אני כל היום מעשן משהו, כך הוא אומר לי. אני מכור לזה.
זה כמויות הרב שאני מאמין שאתה לא מכיר. אבל מי שמבין בזה יודע שאני מונח במקום שאני לא יכול לצאת ממנו. כך אומר. ניסיתי, מה שאתה רוצה, כלום לא עזר לי. הייתי בגמילות, הייתי בעניינים, חברים שילמו עליי, עשו עליי, עשיתי. כלום הרב, אני נמצא במקום אפל מאוד מאוד בחיים שלי, שאני מכור לדבר, שאני לא מצליח, זה כל היום סובב. אני שמתי נהג פרטי שיהיה לי כל היום כדי שאני אוכל כל היום לעשן. הנהג הזה מסכן כל המריח הזה. ואז הוא אומר לי, כדי שתבין את המצב הקיצון שלי, כשנכנסת שבת, אני הולך לישון, אני לא עושה קידוש, לא מתפלל, לא עושה סעודה. אני ישן עד שבת בבוקר כדי לבוא לקרוא בתורה, כדי שבטעות אני לא ישן בלילה. ואני אחלל שבת. אני, טוב, הוא מדבר והוא בוכה. ואני אומר לעצמי, בוא נה, זה צדיק. הוא עושה הכל כדי לא לחלל שבת, ותראה לאיזה מצב הוא נקלע. תשמע, לאיזה מצב, הוא לא יכול לצאת מזה. שאלתי אותו שאלה אחת, חבר'ה. אתם יודעים מה שאלתי אותו? למה אתה פונה אליי? למה אתה בוכה לי? אתה בוכה עכשיו, למה אתה פונה אליי? מה אתם אומרים, הוא ענה? למה הוא פונה אליי? מה הוא רוצה? הוא רוצה עזרה. אבל מי העזרה הכי גדולה? עזרתי היית, אל תתשני ואל תעזבני לאלוהי אישי, כי אבי ואמי עזבוני, ואדוני יאספני. הוא מהרה רוץ לעזרה לפני שוכן מרומים. אמרתי לו, תקשיב צדיק, איך שאתה בוכה לי, איך שאתה מדבר איתי, תבכה לא, תגיד לא. אומר לי הרב, אני לא יודע, אמרתי לו, אתה עכשיו עומד, אומר את זה לא, לא אומר את זה לי, לא תגיד את זה. אחרי שתגיד את זה לא, נבנה לך תוכנית, אחי. אתה תצא מזה. כי ביום שאתה תתחבר לבורא עולם, הוא מעל הדברים, מעל החוקים, מעל המזלות, מעל כל התמכרות, מעל ההתמכרויות, מעל הכל. אומר הארי הקדוש, זכותו תגן על כולנו, אמן. הפסוק שמאיר בחודש הזה, חודש אלול, הנותן בים דרך ובמים עזים נתיבה. גם אם אתה נמצא במצולות ים, גם אם כל משבריך וגליך עליי עברו, השם יתברך מושיט את ידו, שולף אותך משם. זה חודש אלול. מה שכל השנה אולי לא הצלחנו לצאת ממנו, חבר'ה, זה החודש שהשם מחבק אותנו, רק רחמים, רק אהבה. אין דינים בחודש הזה, אין כלום. אין דינים. אין מונע בשמיים, אין בתפילה, אין מי שיעצור לנו, אין פקחים למעלה עכשיו. אין רמזורים אדומים. כל התפילות, כל הבקשות, הכל הקדוש ברוך הוא מיידית. למה? אומר הבני שכר, אין טעם בזה. ככה השם החליט. השם פשוט, כשהוא ברא את העולם, החליט לתת לעם ישראל חודש מתנה. קחו מתנה, שלא משנה מה יקרה, תוכלו לדבר איתי. כבן לאבא. כבן לאבא. בנים אתם, לאדוני אלוהיכם. מה זה בנים אתם לאדוני אליכם? וואי, וואי, וואי. תקשיב, הייתי, כשהייתי באמריקה, הייתי במיאמי, יש יהודי יקר מאוד צדיק, חבר שלי טוב, קוראים לו אביעד. זכה רבים, צדיק, שהשם יזכה אותו לברכה, הצלחה וישועה בכל מעשה עדיו, אמן. הוא ארגן שם שיעור גדול. בבוקר, אמר לי הרב, יש איזה יהודי אחד, הבת שלו הפכה את כל אמריקה. יש סיפור מפחיד באמריקה, שהבת של היהודי הזה, יהודי בשם שלומי, הבת שלו קוראים לו, קוראים לילדה אלני, לאבא שלומי. האלני הזו, הילדה הקטנה הזו, הפכה את כל אמריקה. אמרתי לו, מה זאת אומרת? הוא אמר לי, הרב, עכשיו אני נמצאת בבית מורדמת, מונשמת, ובוא נחזק את האבא, בוא תיסע ככה, אני אקח אותך לאבא, תחזק אותו. אני, היה לי קצת קשה, אתה יודע, ילדה מורדמת, מונשמת, זה לא דבר פשוט. הלכתי אליו. תשמעו מה אני מספר לכם. אני נכנס לבית, חדר עם מיטה של בית חולים, מיטה של, כמו חדר של בית קופת חולים, בית חולים. הילדה שוכבת כמו ישנה, צינור מחובר לה לגרון, צינור אחד. מטפלת בחדר ואבא. אביעד, זה שהביא אותי, איכשהו קלט המהלך, הוא נלחץ מהסיפור, הלך ברח, שאיר אותי לבד. אני עם אבא שמה, והאבא שלומי המתוק מתחיל לספר לי את הסיפור של הבת שלו. תקשיבו מה אני מספר לכם, זה מה סיפר לי. הוא מספר, הוא בוכה ואני בוכה איתו. אומר לי הרב, מראה לי את הכל, מראה לי את הבית, מראה לי. פה בויטרינה פתחתי אותה ככה, ויטרינה בבית, בסלון, פתחתי אותה שיהיה רוח, היה חם. הילדה הקטנה בת שנתיים, שהייתה אז שנתיים, הלני, בלי ששמנו לב, יצאה מהבית. קטנה הולכת. בחוץ יש לו בריכה. אתם כבר עושים חשבון, נכון? אני מסתכל על הבריכה, אני אומר לו, אבל היא מגודרת. זה גדר ששמת עכשיו? הוא אומר לי, לא, הגדר הזו הייתה גם לפני. אני אומר לו, אז איך? הרי יש פה שער, ואת השער הזה, אני רואה שער רציני, איך היא פתחה שער, ילדה בת שנתיים? מה הוא אומר לי? יש לנו מצלמות הבטחה.
במצלמות של ההבטחה, הרב, אתה לא תאמין. לפני שהילדה מגיעה לכיוון, יש רוח, רוח שבאה, רוח, פחד אימים, שפשוט פותחת את השער. רוח, חזקה, בום, פותח, השער נפתח. הילדה נכנסת לתוך כיוון הבריכה, מתיישבת על שפת הבריכה, ומרטיבה את הרגליים שלה. רואים איך היא משחקת במים. תראה מה זה ילדים. ואז לא עליכם, טרח, נופלת לתוך המים, לתוך הבריכה. הרב, ככה הוא אומר לי, רואים במצלמות שבמשך 2.5 דקות היא מפרפרת ונלחמת במים. אחרי 2.5 דקות היא כבר צפה. הרב, אתה יודע כמה זמן היא הייתה בתוך המים? 8 דקות. מעל 8 דקות. רק אחרי 8 דקות שהיא צפה לאזור שאני יכול לראות אותה, ראיתי אותה. רצתי, הוצאתי, בית חולים, טיפול נמרץ. תקשיבו עכשיו לסיפור שהוא מספר. הוא מספר ובוכה. הרב, באנו עם ילדה שמעל 8 דקות הייתה במים. עכשיו, זה לא בן אדם, שאני אומר לכם 2.5 דקות היא נלחמה במים, זה לא בן אדם שעלה נשם חזר, עלה נשם חזר, תודה. זה תינוקת שנמצאת בתוך המים, לא נושמת. הוא אומר לי, הרב, הגענו איתה לבית חולים, מעל 8 דקות במים, תינוקת, בת 2, תעשה 1 ועוד 1. כמה זה שווה, הרב? 2. אין סיכוי. הרופאים האמריקאים הבכירים באים, הפרופסורים, וכולם קופצים שם, טיפול נמרץ. והם אומרים לאמא ולאבא, משהו כמו חצי שעה, שעה, היא כבר לא תהיה איתנו, תיפרדו ממנה. הם, כאילו, הבאתם מה שנקרא ילדה מתה. האבא, יהודי יקר שבעל חסד גדול באמריקה, אם אני זוכר נכון, אני לא רוצה לומר, כן, אבל נראה לי, אם אני לא טועה, שהוא לא היה שומר שבת או משהו כזה, אבל הוא יהודי מאמין מאוד גדול. אני לא, הוא יכול להיות שכן, שומר שבת, אני לא רוצה לומר, אבל ככה זכור לי. היום ברוך השם שומר שבת, אשתו עם כיסוי, אבל תשמעו אותו. פתח, אומר לי, לקחתי תהילים, ספר תהילים, אשתי תהילים, כל מי שהיה איתנו. פתחתי את הטלפון שלי, עשיתי לייב לכל החברים שלי, והתחננתי בפניהם, תרעידו את השמיים, הבאתי את הבת שלי, היא טבעה, הוא מספר את הסיפור. והוא פשוט הקפיץ את כל אמריקה. הרופאים, חצי שעה עוברת, הילדה מחזיקה מעמד. שעה מחזיקה מעמד. שעתיים מחזיקה מעמד, הרופאים אומרים לו, תשמע, אל תשמח יותר מדי, תוך 4 שעות היא לא תהיה פה. 4 שעות חולפות, והיא שמה. הוא אומר לי, הרב, תבין, אנחנו, כאילו, כל דקה שהילדה ממשיכה זה כמו תחיית מתים מול רופאים, הרופאים לא מאמינים. הילדה, הם נותנים לה 10 שעות, עוברת 10 שעות, חולפות 10 שעות, והילדה עדיין איתנו, מה שנקרא. אומנם היא מחוברת לחמישה צינורות, אבל היא איתנו. ואז הדוקטור אומר לי משהו, ככה אומר לו, לאבא, האבא מספר לי. אומר לו משהו שפשוט הרעיד אותו. אמר לו, תראה, בגדול, הילדה כבר לא, אין מה לעשות איתה. תוך 72 שעות, היא תרכיב, כמו בן אדם שלא עלינו מת וזרוק ברחוב, היא תרכיב, שערות, כל השערות בראש ינשרו לה, והציפורניים ייפלו לה, הכל ייפול לה. האבא, תהילים, לא עזבו את הספר של דוד המלך. תהילים, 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 פותח, עוד מניין. הוא אומר, אנשים באו לבית חולים, עשו שם מניינים, מעל מאות אנשים, מאות, מעל 200 איש. הוא אומר לי, רק באמונה שלה, מעל 1,500 איש באו להתפלל שם. היא הפכה את אמריקה. אני עושה בדיעבד, ואני נזכר שלפני איזה 3 חודשים, שלחו לי מלא מלא הודעות מכל מיני מקומות לעשות סרטון ולברך ולהתפלל על הילדה הזו. תוך כדי שאני נמצא שם. היא עוברת 72 שעות, שום שערה לא נשרת משערות ראשה. ניסים של החיים. אבל, אחרי 10 ימים כמדומני, מה שסיפר לי, זה היה הזמן, 10 ימים, המדדים שלה מתחילים ליפול, לרדת. זה אומר שהיא במצב, לא עליכם, של כמה רגעים של מוות, זהו. עכשיו, ההורים באזור שלה, הרופאים כאן הגיעו ואמרו למשפחה, נאו, עכשיו, תשמעו טוב את המילים, כי אני מצוטט מה הוא אמר. זה 100% שהיא הולכת. I'm so sorry, אומר לו הדוקטור, אני ממש מצטער. עשינו כל שביכולתנו, אבל כעת זה 100%. הפרופסורית אומרת להם, הורים יקרים, תיפרדו מהילדה. אומר לי, הרב, היא מבקשת מאיתנו לנשק ולחבק את הילדה, כי אוטוטו לוקחים אותה. זה המציאות פה, תבין איפה עמדתי. תוך כדי נכנס,
נכנס לתוך החדר בן אדם עם אלונקה. למה אלונקה? אלונקה לא הלחם של מתים. כאילו גמרו לנו, הדוקטור אומר 100%, הפרופסורית אומרת חבל על כל דקה, היא תכף הולכת, והוא נכנס בכלל עם אלונקה, זה הבן אדם כאילו מת. הרב, אשתי הלכה הביאה תוף. אתם יודעים מה זה תוף? תוף. אני פותח ספר תהילים ואשתי עם תוף. בתוך חדר שעוד שנייה הילדה כאילו לא פה. פותח את הלייב עוד הפעם לכל החברים ברשתות, ואני אומר להם, חבר'ה, עם דמעות, כתוב שגם אם חרף חדה מונחת על צווארו של אדם, אל ימנע עצמו. אז הוא אומר להם, חבר'ה, עלינו החרב לא מונחת על הצוואר. היא התחילה לחתוך, יוצא דם. שפריצים של דם. וגם עכשיו בורא עולם רוצה שאני אחזיק בו. אני מתחנן אליכם, כולכם קחו תהילים, תקראו. עכשיו, שהם קוראים תהילים, הפרופסורית, הגויה, האמריקאית, אומרת למשפחה, מה הוא עושה? חבל על כל דקה שיפרד מהילדה. מה הוא עושה? מה זה הספר הזה שהוא מבזבז את הזמן? הוא אומר הרב, אשתי עם התופים ואני עם התהילים. אני תהילים אשתי עם התופים. וכל הרשתות, תהילים, אנשים שאיתי, כולם בוכים, בתפילות. הרב, תקשיב טוב. תקשיב, זה לא להאמין. הוא אומר, המדדים מתחילים לחזור לה. הם אמרו 100%, יש פה אלונקה של מת. המדדים מתחילים לחזור לה. הרב, בוא תבין. זה רגע שהפרופסורית הגויה מתחילה לבכות. היא לא מאמינה. היא תופסת את הראש בחדר, היא אומרת, אני לא מאמינה. ואז היא אומרת, רגע, מה זה הספר הזה שהוא קורא בו? היא חשבה, הוא עשה איזה אברה קדברה. היא לא הבינה מה קורה פה. מה זה הספר הזה? אמרו לה, זה תהילים של דוד המלך. היא אומרת, דוד וואט? אמרו לה, שבי, את לא מבינה. היא אמרה, לא, אני צריכה את הספר הזה, יש לי עוד חולים פה כאלה. היא לא האמינה. הרב, עשינו לילדה שם תחיית המתים מול כולם, הם אמרו, מורן אנגרט, 100%. אחרי איזה חודשיים, חודשיים, הייתה ועדה על הילדה. כל הרופאים הכי בכירים באמריקה הגיעו שם. של בית החולים. ואז האבא היה שם, האבא מספר לי, הייתי שם, שאלתי אותם, מה למדתם מהסיפור של הבת שלי, אלני? הם לא הבינו מה הוא רוצה. מה למדתם מהסיפור של הבת? הם לא הבינו מה הוא רוצה. תקשיבו טוב, אהוביי. הוא אומר להם, אני רוצה להגיד לכם ולבקש ממכם משהו אחד קטן, שאני למדתי מהבת שלי, ואני מבקש ממכם שתקבלו את זה על עצמכם. הם אומרים לו, מה? הוא אומר להם, לא משנה איזה חולה יהיה אצלכם פה בבית חולים, לא משנה מה המצב שלו, גם אם אתם רואים שמתוקף הרפואה, כאילו ככה רואים, שזה 100% מוות, אל תגידו 100%. תנו 1% קרדיט לקדוש ברוך הוא, לאלוקים, הוא אמר להם. יש אלוקים בשמיים. גם אם אתה בשר ודם רואה 100%, אל תגיד 100%. כי תן 1% לבורא עולם. אתם יודעים שעל הדולרים של האמריקאים, מה כתוב? אנחנו בוטחים באלוקים. מה אצלנו כתוב? לא יודע מה כתוב. בגץ, לא יודע מה כתוב. שמעזור לנו. כתוב להם בדולרים, על הסנטים, אנחנו בוטחים באלוקים. אמר להם, בבקשה, הבת שלי לימדה אתכם, שגם אם אתם רואים מצב מת של בן אדם, אל תגידו מת. תגידו 99% הוא מת. יש פה אחוז לאלוקים. כי הקדוש ברוך הוא כל יכול, הוא אומר להם. הוא נתן להם שם שיעור באמונה. עכשיו תקשיבו טוב. סיימנו, אני בא ללכת, אביעד הצדיק שבא איתי, אומר לו, תשמע, שלומי, אתה יודע, היום יש שיעור גדול במיאמי, ואנחנו עושים אותו לרפואת הבת שלך, אלני. אולי תבוא לשיעור. אז הוא אומר, תשמע, כבוד הרב, אני אגיד לך את האמת, עברו כבר 150 ימים מאז שהילדה במצב הזה. היא כבר אמנם בבית עם צינור אחד, כבר לא 5. ויצאתי פעם אחת מהבית לא לצורך הילדה. וזה הספיק לי. אני לא יוצא מהבית, יצאתי בתוך 150 ימים האלה פעם אחת. כמובן, לדברים של הילדה, הרפואה, לנסוע, לקחת, להחזיר, זה דברים אחרים. אבל תראה, תשמע הרב, אתה כיבדת אותי, באת, תדע לך הרב, חיבדת אותי ובאת? יש סיכוי טוב שאני בא היום. יהיה לי מקום, אתה יודע, להיכנס לזה, מקום צדדי להיכנס, כי אני, הוא מרגיש לחץ עד שבאים אליו. אתה יודע, עם ישראל צדיקים, באים, אכפתי, הוא דואגים, אבל הוא, לפעמים בן אדם מרגיש בלחץ. אמרתי לו, יהיה. האנשים שהיו איתי אמרו, נסדר, אתה תכנס עם הרב בצד. ככה היה. הוא בא. הוא הגיע בסוף. סוף השיעור, תשמעו, אני חייב, תקשיבו לסוף. צדיקים, תהיו איתי. סוף השיעור, הוא לוקח את המיקרופון ומספר את הסיפור 10 דקות שלה. אנשים שם עם דמעות בעיניים,
לקחתי את המיקרופון שהוא סיים, אמרתי להם, זה הזמן לקבל קבלות. אני אומר לך מה, על איזה 10 נשים, כיסויי ראש, גברים, שבת, צניעות, תפילין, היה שם ציציות, טירוף של קבלות. סיימנו את השיעור, סיימנו את השיעור, שימו אני מספר לכם עכשיו. אני יצאתי מבית כנסת רק אחרי חצי שעה, חצי שעה אחרי כן. למה? תפסו אותי אנשים, היה גשם רציני בחוץ, לא יכלתי לצאת. אחרי חצי שעה אני יוצא עם אביעד ברכב, זה שארגן את השיעור, הצדיק הזה שהכל היה דרכו. יוצאים נוסעים. פתאום אביעד מקבל טלפון, והוא, בגלל שהוא נהג, הוא שם את זה על רמקול. הלו, אביעד, מה שלומך אחי? זה שלומי. אבא של אלני. אחי, שלומי, מה נשמע? אתה עם הרב, אני חייב את הרב דחוף. אני אומר לכם, נפל לי הלב. מה קרה? הוא אומר לו, אני חייב את הרב. הוא אומר לו, הרב לידי פה, הנה, הכל בסדר, כך שהוא שומע אותך, דבר. הרב, אתה שומע אותי? אני אומר לו, כן, אחי, הכל בסדר, שלומי, הכל טוב. חיזקת את הרבים. הוא אומר לי, הרב, אתה לא תאמין מה קרה עכשיו. אני שומע את אשתו ברקע, אני לא מכיר אותה, לא ראיתי אותה. כולה באורות, צערת רגשות. מה קרה, שלומי, הכל בסדר? הוא אומר לי, תשמע, רב, אני אספר לך משהו, אני לא תאמין עכשיו. אני מגיע עכשיו לבית, אני עכשיו בבית, תקשר לך מיד. תא הראשון, מה קרה? הוא אומר לי, הרב, הילדה, בזמן שאנחנו בשיעור תורה, היא נמצאת פה בבית עם אשתי, עם האמא, ועם המטפלת שנמצאת פה. עכשיו ראית שבאת לפה שיש מכשיר שהוא מנשים אותה ויש לה משהו שם תוך כדי שמבסט לה את הליכה בגוף, את הליכות, את כל הליכה בגוף. המכשיר הזה הפסיק לפעול, לא הבנתי בדיוק איך זה הפסיק לפעול. משהו קרה שם עם המכשיר הזה. עכשיו שקורה כזה דבר בחשמל ואי אפשר, הוא לא מנשים אותה, אז יש משהו ידני. על כל מקרה ידני כמו איזה כדור כזה, פומפה כזאת, שלוחצים עליה וזה מנשים את הילדה. הוא אומר, המטפלת הוציאה את זה, באה להשתמש בזה, זה נפל איזה מקום של מים, אי אפשר להנשים את הילדה. הוא אומר, הרב, מה שקרה פה זה בלגן, מ-100% של מצב נשימה, ירד ל-90%, 85%, 80%, 75%, ירד ל-70%, הילדה עוד שנייה, אין לה, היא לא נושמת. הרב, תקשיב מה אני פה, אשתי פה לידי. אני אומר לו, נו. הוא אומר לי, הבת שלי מורדמת מונשמת כבר מעל 150 יום. רק צינורות. ברגע שזה הגיע ל-70%, שאין מכשיר שמנשים אותה, היא חוזרת לנשום מ-70% ל-100 בלי שום מכשיר. הרב, אתה שומע מה אני אומר לך? אני בא לפה, אני שומע את הסיפור משתי, אני אומר לה, מתי זה כל זה היה? אני עושה הצלבה בין הזמנים, זה היה בדיוק ברגעים שעשית קבלות לרפואתה. אז אני התקשרתי להגיד לך, כבוד הרב, כך הוא אומר, זה המילים. לחזק אותך מהכוח של הקבלות של עם ישראל. לא היה לי נעים להגיד לו, שאפשר לכתוב, עם ישראל יכולים לכתוב ספר מכל הסיפורים האישיים שלכם. הוא לקח ציצית ומספר לי ככה, זה לקח ככה וקיבל ילדים, הוא ככה ופרנסה, והוא תרם ממה שאין לו, בום, פתאום איזה עסק. אומר לי הרב, אני מבקש בך שתבין מה זה קבלות של עם ישראל. אתה לא יודע מה זה. אמרתי לו, תקשיב, שמעתי הרבה סיפורים. סיפור כזה לא שמעתי. ילדה שמעל 150 ימים מורדמת מונשמת על ידי מכשירים, ופתאום ברגע של סכנה ודאית לילדה, בתוך בית שאין רופאים מסביב, סתם טפלת נמצאת שם, שמחליפה, שעושה דברים כאלה, היא לא איזה פרופסורית שם, שברגע הזה שאין מי שיעזור לילדה, מה שעוזר לילדה, זה הוא. הרופא יכול בשר, הוא מפליא לעשות. חבר'ה, תבינו, זה הרופא הכי גדול בעולם. הקדוש ברוך הוא כל יכול. תחלום, אחי, תחלום, תחלום, כי הוא ייקח אותך למקומות. ומה תבוא, תגיד לי? אבל הרב, תראה, אני לא כזה צדיק, אני לא כזה מקיים מצוות. בנים אתם לשם אלוקיכם, אומר האדמור בסלונים, תקשיבו. כשהייתי באמריקה, הייתה שם שבת, שבת קהילה. ובינתיים, לפני שהתחילה התפילה, לקחתי ספר, התחלתי ללמוד. כי לא היה לי שם את כל הספרים שאני רוצה, בחוץ לארץ. נחשפתי לדיבורים שכותב האדמור מסלונים, שלא האמנתי שאני קורא אותם. אמרתי, אני מגיע לארץ, יש לי את הספר הזה בבית, אני חייב לכתוב אותם. כתבתי אותם איך שבאתי לארץ, ואני רוצה לקרוא לכם מה אומר האדמור מסלונים. מה זה בנים אתם לאדוני אלוהיכם? מה? כל מי שיושב ויושבת פה, שמעו. אומר הרב, עניין בנים אתם לאדוני אלוהיכם הוא יסוד היסודות ועיקר העיקרים. יש יסוד בתורה, אמונה, יש יסוד, שבת, ברית. יש יסודות בתורה של מצוות מסוימות שטהרת משפחה. אבל יש יסוד שמחזיק את כל היסודות. מה זה? בנים אתם לאדוני אלוהיכם. שמה? תשמעו את המילים. שבנים אתם בכל המצבים. מה זה בכל המצבים? אני רוצה שתבינו עכשיו, מי שיבין מה כתוב פה, כל החיים שלו ישתנו. אני לא צוחק מה שאני אומר. כל המחשבה שלו תשתנה. אומר הרב,
יהודי שעבר על העבירה החמורה ביותר בתורה. איזה? אני לא יודע, הוא לא כותב. הוא אומר החמורה ביותר בתורה. ולא מסוגל אחר כך להתייצב בתפילה ולשפוך שיחו לפני השם, שלכאורה זה דבר טבעי. האדם חטא בדבר הכי חמור שיש. הוא יכול אחרי שנייה להגיד לשם, תן לי, להתפלל. קשה. איך הוא יכול לעשות דבר? הוא מרגיש שאני לא יכול. זה דבר טבעי. הוא אומר לא, אם אתה לא מצליח, אומר הרב, לא דרכת על מפתן היהדות. למה? כי מפתן היהדות הוא בנים אתם לשם אלוקיכם. השער הראשון, שקודם כל תבין, אין כללים, אין עבירות, אין מצוות, אין כלום, אתה הבן של אלוקים, זהו. זה לפני הכל. תמיד תזכור, לפני כל מה שהשם ציווה אותי, אני קודם כל הבן שלו. ואם אני הבן שלו, בכל מצב הוא יקבל אותי. אומר הרב, ומכוח זה מסוגל יהודי אפילו כאשר עבר על כל התורה, להתייצב לפני השם ולשפוך לבבו, כי הבן לעולם לא פוסק מלהיות בן, הרי זו מציאות נצחית. שימו לב למשפטים עכשיו הבאים, תצוטטו את זה, תשמרו לכם איזה בכיס. אומר הרב, כך מחויב יהודי להאמין, שלעולם בשום מצב, בשום מצב, בשום מצב, אינו אבוד. בכל מצב שהוא, בכל מצב שהוא, פתוחים בפניו כל השערים. מה תגידי, עשיתי עבירה כזאת, כבר סגרו לי את השערים? ככה חשבתי פעם. אבל מה לעשות, אנחנו טועים, לומדים כל פעם מחדש. כל הזמן פתוחים השערים. כי יהודי אף פעם לא במצב של ייאוש, אין כזה דבר. מסיים הרב, אפילו כאשר השכנה באחרית ים, גם שם ידך תנחני. אתה תובע, השם אומר לך בוא, הנה, אני שולף אותך. למה? כי בנים אתם לשם אלוקיכם תמיד בכל המצבים. חותם הרב, נגמר. נגמר, נשמה, אין לך רגע שאתה יכול להגיד, עכשיו השם לא רוצה להקשיב לי, עכשיו אני לא שומעים אותי, כנראה עכשיו בחטא הזה, כבר זהו. אין דבר כזה. גם מיליון פעמים תגיד, חטאתי, עבדתי, נפלת, חטאתי, עבדתי. השם אומר, פה, בוא, בוא, צדיק, בוא, בוא. אז אתה מבקש, לא כי שמרת שבת, תן לי, כי את הולכת בצניעות, תן לי, שומר ברית, תן לי, מגיע לי, לא? תן לי, כן, יבן, זה הכל. אחים יקרים ואהובים, אנחנו בחודש אלול, שבת קודש, הפרשה שאנחנו ניכנס אליה, איזה פרשה, מי יודע? כי תצא. כי תצא למלחמה על אויביך. הזכרנו את זה. יש מלחמה לכל יהודי בעולם הזה. בורא עולם מבקש ממך דבר אחד, תמשיך לקום, לקום, לקום ולהתקדם, לקום ולהתקדם. אף אחד לא רוצה, לא ציוו אותך מהשמיים, תנצח. קום, מי שינצח בשבילך זה כבר הוא. אקרא לאלוהים עליון, לאל, גומר עליי. שבת הקרובה, אני לא יודע פה מי לא שומר, בנתניה, שומר או שומרת שבת. אני רוצה לעשות כמה קבלות חזקות עכשיו לפתיחת שערי שמיים, שבעזרת השם יתברך, השם יתברך יגאל אותנו ברחמים כמה שיותר מהר. מי מוכן פה? שבת הקרובה, פרשת כי תצא. לא סיגריות, לא טלפון, לא טלוויזיה. שומר את השבת כמו שצריך, חודש אלול. לא עוד הרבה זמן אנחנו ביום הדין. בורא עולם אומר לך, בני, הוא מהרה ערוץ לעזרה לפני שוכן מרומים, ובורא עולם בעצמו הולך לדון אותנו על כל דיבור, מחשבה ומעשה. והוא אומר, חרוץ אליי. אתם יודעים למה זה דומה? זה דומה לאיזה אדם, איזה מיליונר אחד שיש לו איזה אולם גדול, ואתה בא להיכנס לאולם ויש מלא אנשים בחוץ, פקק, ולא רוצים להכניס אנשים. ואז פתאום בא לאולם שהוא חבר שלך טוב, מה שנקרא, יוצא החוצה עם איזה כוסית, שתייה ככה, אתה יודע, שותה, פתאום הוא קולט אותך. אז אתה מיד מה עושה? אז הוא רואה אותך, עושה לך ככה. עכשיו יש פקק, הוא לא יכול להכניס אותך, אז מה אומר לך? מה אומר לך? אני אכניס אותך מהצד בו. להבדיל אלף אלפי הבדלות בראש השנה יום הדין, יצר הרע יחפש אותנו, כי הוא רוצה לקטרג על כולם. ואז ברור לה מה יגיד לנו. אתה באת אליי בחודש אלול, הוא מהרה רוץ לעזרה, ויעשה לך ככה. בוא משם, הוא לא יראה אותך בכלל, בוא, בוא, בוא. זה דרך צדדית. מי השבת הזו יקבל על עצמו לשמור מי שלא שומר? אני רוצה לברך אותו, מה השם שלך? אוריאל? חיות כפיים לאוריאל הצדיק. מחשבות טובות, איי, איי. מי עוד, חוץ מאוריאל? מה השם שלך, אחי? כל הכבוד. אבישי? חיות כפיים לאבישי, כל הכבוד. זה לך, אבישי. מי עוד מהגברים? שבת. שבת היא מלזרוק. גאולה קרובה לבוא בעזרת השם. מי עוד גבר? שבת הקרובה, מה השם שלך, צדיק? אילאי, כל הכבוד, אילאי, אשריך. מה עם אנשים? שבת הקרובה, מה שמך? שרה? חיות כפיים לשרה. איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב, איזה טוב.
תודה רבה לך, השם יתברך, שזכינו להיות יהודים. תודה רבה. מה שמך צדיק? איך קוראים לך? איך? מתנאל? כל הכבוד, מחיאות כפיים למתנאל הצדיק. ואתה, איך השם שלך? איך? ליאל? חזק, ליאל, כל הכבוד, ליאל. ו? מה השם שלך? חיים. כל הכבוד לחיים, אשריך, חיים. יש פה עוד מישהו מהאנשים, מה קורה? יש פה מישהי מהאנשים, השבת תשמור בעזרת השם, אם היא לא שומרת? רובכם שומרים, שומרות, מה השם? עמית הצדיק, כל הכבוד לעמית. אני מרגיש עם הכפיים כמו בנאום של ביבי, להבדיל. מה השם? איך? אושר? חזק וברוך! כי יש מר השבת, נשמרני אותי מעד בנו ובני. חבר'ה, אני רוצה לברך. יש פה עוד מישהו או מישהי לפני שאני מברך שבת הקרובה? למעלה, מה השמות? איך? אביגיל ו? טליה? חיות כפיים, כל הכבוד. מי שברך, אבל עוד? כן. מי ירים את היד? מי זה פה? תגיד לי, מה השם? ליאם, כל הכבוד לליאם, שייך, צדיק. אתם לא יודעים מה זה שבת. כן, צדיק, מה השם עוד? מה השם? תואר אורן, מה? תואר אורן ושלב, חזק, כל הכבוד. עוד מישהו או מישהי לפני הברכה? מה השם? אלון? חזק וברוך, אלון הצדיק. מי שברך אבותינו ואמותינו, יברך את כל מי שקיבל וקיבלה על עצמה שבת הקרובה, שהקדוש ברוך הוא יגזור לכם גזרות טובות. קח לכם מוצרו הטוב. זכו לזיווגים וישועות. כן יהי רצון אומר אמן. קבלה שנייה עד ראש השנה, מי שגבר וגיבורה פה, עד ראש השנה. שמירת נגיעה. לא מאבא ואמא, לא סבא וסבתא ולא אחים ואחיות קטנים. שמירת נגיעה, מה השם שלך? סיני. איזה שם, מחיאות כפיים לסיני. רבנו שאג בקול גדול. מה השם שלך למעלה? הדר? חזק וברוך להדר גם. יש פה עוד מישהו או מישהי? קבלת הקבלות, זאת קבלה חזקה. שמירת נגיעה. מה שמך? רחל לאה. חזק וברוך רחל לאה. יפית, חזק וברוך יפית. מה השם שלך צדיקה? שירה? עוד צדיקים? למעלה, מה שמך? עדן, חזק וברוך עדן, כל הכבוד. עוד מישהו או מישהי מהר, שמירת נגיעה, אני מברך. מה שמך? נטלי? חזק וברוך, מי שברך אבותינו ואמותינו. יברך את מי שקיבל לעצמו שמירת נגיעה, שהקדוש ברוך הוא יתמלא עליכם ברחמים. זכו לישועות בקרוב, זיווגים הגונים, פרנסה והצלחה, אכן יהי רצון לומר אמן. קבלה שלישית, תשמעו בנות, מי מוכנה עד ראש השנה, זה פחות מ-24 ימים אני חושב. אם היא הולכת למכנסיים ג'ימסים וכדומה, קבל על עצמה חצאית או שמלה עוברת את הברך, עד ראש השנה היא תבוא כל חודש אלול, באורות אחרים, מה שמך? שמחה ו? אביה, מחיאות כפיים לשתי הבנות. שרה. חבר'ה, זאת קבלה רצינית מאוד מאוד. רגע, זה חצאית לבנות, גברים לא להרים ידיים, אתם לא יכולים לקבל דבר כזה. מה השם? איך? הדר ו? הודיה. עוד מישהי? לפני שאני חותם ברכה, זאת קבלה לפני ראש השנה. זה לבוא ליום הדין עם הקבלה הזאת. כל הכבוד, מה שמך? רגע, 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 אני לא שומע. מה שמך? מה השמות? תגידו לי שמות. שמות. נועה? קורל. קורל. עדן? נועה? למעלה מי? לינה ועדי. לינה ועדי? חזק וברוך לבנות חבר'ה.
מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה תמיד. מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. מצווה גדולה. איי איי איי, מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה. מי שברך אמותינו יברך את הבנות שהזכרתי מקודם עם הצניעות, שהקדוש ברוך הוא ימלא שעות לבכן לטובה. עסקו לזיווגים הגונים, שמחת חיים, ברכה וישועה, כל הנשואות שלום בית, חני רצון אומר אמן. מי מהגברים מוכן 30 יום שמירת הברית לצאת למלחמה? כל הכבוד. תרימו לי ידיים, זה לא מספיק לי, אני צריך עוד ידיים. עוד, עוד, לוחמים, כל הכבוד נתניה, עוד. מי עוד? זה חודש של תארה. כולנו חייבים להתקדש בדבר הזה. עוד. מלחמה. מי שברך אבותינו יברך את הגברים הצדיקים שקיבלו את הקבלה הנפלאה הזו, שהקדוש ברוך הוא יגזור לכם גזרות טובות. כל הרווקים זיווגים הגונים. שמחת חיים וישועה בקרוב, חני רצון אומר אמן. עוד קבלה לגברים זריזה. מי מוכן, שימו לב, מי מוכן למשך חודשיים, פעם בשבוע, פעם אחת בשבוע, ללכת בבוקר ולהתפלל במניין, פעם בשבוע, ירים את היד. תפילת שחרית במניין אחת, פעם בשבוע. מי שלא מתפלל במניין. מה השם שלך אתה? סמואל, חיים. ישראל? סיני, הצדיק, סיני. שלושת הצדיקים מאחורה, כל הכבוד, גם אתם. כל הכבוד. מגיע להם מחיאות כפיים רבותיי. אילו יהודי היה יודע כמה שם אוהב אותו, אילו יהודי היה יודע שהשם אוהב אותו, היה שמח. אני אעשה קבלה אחרונה לבנות ואני אחלק דברים, בסדר? כל מיני קבלות יפות. מי מהבנות מוכנה, אם יש לה רשתות חברתיות, לעשות עכשיו את המהפכה, זה הקבלה של הקבלות, עם זה אנחנו נחתום לפני שאני נותן דברים פה. נכנסת לרשתות החברתיות שלה, מוחקת את כל התמונות והסרטונים הלא צנועים שלה, גם נשמרו לאחרונה, היסטוריה, לא יודע מה, ענן, חושך וערפל, אבל היא מוחקת לצמיתות, לגמרי. מה שמך? הודיה? אביה? הבנת מה עושים? מוחקת. בת כמה את אביה? 17, מחיאות כפיים לאביה. או, היה... אביה, יש פה עוד מישהי חוץ מאביה? אני רוצה לברך. אתם הבנתם מה שאני אמרתי? מה שמך? נטע. נטע, חזק וברוך. ו? שירה, כל הכבוד. ו? רגע, רגע, לא לזוז. גברים צדיקים לשבת. למעלה, מי הרים את היד? נועם? אדר? מרגלית? ענאל? כמה בנות. בן פורת יוסף מגיע בחיות כפיים לבנות פה, רבותיי. מה השם שלה? שחר? שחר? יש פה עוד מישהי אולי? למחוק את הדבר הזה כבר, למחוק. זה לא יביא את הזיווג האמיתי והנכון והטהור. זה לא יביא. זה לא טהור לכנס לשם. יש פה עוד מישהי לפני שאני חותם ברכה. מי שברך, או, זה הזמן פזיעות נקרא. מה שמך? אודליה. אודליה, מחיאות כפיים לעם ישראל הבנות. מי שברך עם אותנו הקדושות, יברך את הבנות שהזכרתי, כל הרווקות, זיווגים מגונים. כל תמונה וסרטון שתמחקו, השם יעשה לכם נס, לא ינקה מהזכויות. וגם... מה השם שמי קיבלה את זה, את הקבלה? תמר הרצבי. תמר הרצבי, מחיאות כפיים גם לאמא. אני רוצה רגע לחלק כמה דברים, תהיו איתי. מה? מה שמך? מרים. מרים, שהקדוש ברוך הוא ישמח אותך, כל הכבוד, מגיע למחיאות כפיים למרים. זיווג, ישועה וכל הטוב, אמן. יש לי פה קריאת שמע על המיטה. מקפלים את זה, כן? זה ספרון שלנו, של מרוס ניר. הספרון הזה של קריאת שמע, כל יהודי, כתוב במקובלים, בזוהר הקדוש, שאדם עושה קריאת שמע על המיטה, שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, ואהבת את השם אלוקיך עד אמת, הורג למעלה מאלף מלאכים לא טובים שגורמים לך צער בחיים, עצבות בחיים, דאגות בחיים. למעלה מאלף, וזה תיקון לדברים הכי קשים שיהודי עשה בחיים שלו.
זה שתי דקות בלילה לפני שאתה ישן. מי שחושב שהוא יכול לקרוא את זה עד יום הכיפורים כל לילה, רק מי שרוצה לקבל את זה על עצמו, אני נותן לו, זה תרופה למחלות הכי קשות, שתדעו. גם הבנות יכולות להצטרף לזה. אז חצי לגברים, חצי לנשים. תן לה פה לגברת להתחלק. גברים, רק מי שחושב שהוא הולך לקרוא את זה עד יום כיפור שתי דקות כל לילה, לקחת. בסדר? מי מהגברים והאנשים לא עושה ברכות השחר בכלל? קם בבוקר, לא עושה ברכות השחר. ברכות התורה לא עושה. רק מי שמקבל על עצמו עד ראש השנה, כל בוקר שלוש דקות ברכות השחר, ירים לי את היד, ירים עכשיו יקבל ספרון נוסף שלנו גם, מראש ניר. תחלק לצדיקים פה. מי מהבנות רוצה את זה גם? אז בואי רגע, בואי, תחלקי להם, קחי. הנה זה פה. זה ברכות השחר. רגע, לא סיימנו, חבל. תחלקו ואני... יש לי עוד משהו. מי מהגברים הצדיקים שנמצאים פה? אין לו ציצית. רק מי שאין לו. לא להרים לי מי שיש לו. אין לו בכלל. אם אני רואה עליכם, אוי ואבוי. סתם, אני צוחק. מי אין לו רוצה לקחת ציצית? הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים. תעביר אחורה, תעביר אחורה, צדיק. אחר כך, אחר כך, אני... אנחנו עכשיו... רגע, גם שמה קצת, גם שמה. לא שומע שירים. איזה טוב השם. תחזיר לו דש, תחזיר לו. דוד, לך אליהם, תן להם, לך אליהם. זהו, צדיקים, נגמר לי.